ישרה, תגידי, איפה הקונסול? אני הקונסול, נעים מאוד. תן לי להסביר לך משהו, אדון ממונה על משאבי אנוש. פה אתה לא במזרח וגם לא במערב. כאן דברים לא עובדים כמו שאתה רגיל. לא, לא, זה משפחה לא בסדר, אני אומרת לך. עכשיו רוצה שנעביר את סבתא שלו להלוויה. אבל הסבתא הזאת גרה 1,000 קילומטר מפה, אפילו יותר. בשביל מה כל הבלגן הזה? לא, הבלגן זה בגלל שאני חתום פה על גופה, אבל אני לא מצליח להזדקות. אנחנו לוקחים פה וחד סיבוב, 1,000 קילומטר כדי לעשות את הדבר הנכון. Can we relate with your mother? When was the last time I see her? Look. היי. אני חוזר הביתה.